שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק 16 כבר בפודקאסט 20 דקות שיווק. לי קוראים אוריה כוכבי, אני הבעלים והמייסד של סוכנות מוסטש מדיה. בפודקאסט הזה אנחנו ניפגש פעם בשבוע ונדבר על כל הדברים שקשורים לשיווק, מחירות, עסקים, וגם על החיים האישיים של האנשים שמאחורי העסקים. אז לפני שנתחיל, אני אגיד שוב, כמו תמיד, אם מצאתם ערך בפרק ובפודקאסט, שתפו אותו עם עוד בעלי עסקים. שלום לעוז מזרחי, שאיתי פה בפעם השלישית. זה כיף, אני נפתח איתך ממש. איזה כיף, אני כאילו, זה כיף לי לשמוע את זה. אתה רוצה טיפ לבעלי עסקים על ההתחלה? כן. תקשיב, יש משפט, אני הרבה בחיים, למדתי גם מהניסיון חיים שלי, בוא, לא הייתי איזה מלומד, אחי, לא, אני בגרות אפילו, אתה מבין? וואלה, אוקיי. אבל לקחתי הרבה מהחיים, לקחתי מהמבוגרים, סבתא שלי זכרונה לברכה, לימדה אותי הרבה דברים. ואתה יודע, כולנו נלחמים על המון דברים בחיים, ולא צריך להילחם, אחי. לא רק צריך לזרום, אבל מה המשפט אומר? עכשיו, תכף אני אגיד לך למה התגובה שלי, אבל אוקיי. אומרים, מי שמוותר, מרוויח יותר. אבל זה לא עכשיו נגיד שאני קיללתי אותך ואני... דבר בכלל, בוא נתחיל מבחינה עסקית. מי שמוותר, מרוויח יותר. מה זה אומר? לקוח עכשיו בא אליך, סגר איתך איזה עסקה. אחרי שעה התחרט, אומר לך, אדוני, אני לא רוצה. מה אתה תגיד לו? מניאק, מה אתה זה? אדוני, אני לא רוצה, אי אפשר לבטל, אי אפשר להחזיר, סליחה על המילים? לא. מה הבעיה? אתה לא רוצה? קח כמה שילמת, בוא, אני מחזיר לך, אני אפנק אותך, גם תבוא פעם הבאה, אני איזה... ברגע שאתה מוותר ללקוח, אתה קונה אותו. אתה מבין? אם אתה אומר לו, לא, אחי, אני עכשיו אתה... למשל, קח את האולפן הזה. בן אדם מבטל שעה, נכון שיש חוק שאומר 3 ימים אצלנו, אם אתה מבטל 3 ימים, פחות מ3 ימים, צריך לשלם מלא. אחי, אבל אני גם, אני אהיה גרידי? עכשיו אני אקח לך, לא באת, יאללה, לך תדע מה קרה. זורם, אחי, אני משתדל מאוד לזרום עם הלקוחות שלי. למה? אתה הרגשה טובה עושה את זה. אתה מבין מי שמוותר, אותו דבר, גם בכביש. בן אדם, עכשיו אתה כולם ממהרים, אחד צופר לך, אורות מעבבים, יום אחד אני נוסע בכביש. וואלה, אחי, לא עברתי לבן אדם, נסעתי 110, הוא רצה לנסוע 140, אני לא יודע מה. אחי, עקף אותי, זרק לי מהחלון איזה משהו אליי לאוטו. וואלק. מה הסבתא שלי הייתה אומרת? הלאה, מה, תן לו ללכת, אתה מבין? לא, תוותר לו, תן לו שייסע, רוצה תעבב או תזוז, תן לו שילך. כן. היום איפה אתה יודע מי יכול לצאת לך? אנשים שוגעים. אז מי שמוותר מרוויח יותר, תזכרו, לעסקים זה חזק. אני מקודם התחלת להגיד, כאילו רק אמרת את המשפט הזה, ושנייה לפני שנכנסתי להקלטה, אני כזה באיזה שבוע של טפו, ברוך השם, נכנסה הרבה עבודה, ואתה בטוח אולי מכיר את זה, אבל כשפתאום נכנס מסה של עבודה בפרק זמן קצר, קצת בלחץ, אתה רוצה להספיק? כן, אתה מנסה לדחוף כמה שיותר דברים לתוך היום, אתה אפילו לא שם לב שאתה מנסה לדחוף כמה שיותר דברים, אתה פשוט מתחיל לנפח את היום שלך במשימות ומקווה להספיק את הכל. ועכשיו לפני שנכנסתי, אז דיברתי בדרך באוזניה עם חבר, ותוך כדי השיחה כאילו נפל לי האסימון, אז אני אומר לו, אתה יודע מה אחי? מותר כלל פה. אתה יודע מה אחי? קסומו, לא רודף, אחי, די, תן לי, שיהיה הרבה עבודה, שיהיה פחות עבודה, זה... עזוב, אחי, הדברים יקרו, תוותר, וזה גם מה שדיברנו פרק קודם, מה שמגיע לך, מגיע לך, תוותר. לא רק זה, אני גם אתן לך עוד דבר, אחי. בן אדם, גם בעסקים, לפעמים, אתה יודע, נכנס אליו איזה פרויקט, או איזה משהו, אני למדתי מניסיון, אתה יודע, בענף הריהוט, אנשים יש להם כל מיני חלומות. יום אחד בא לקוח אלינו, הוא אומר, תקשיב, אני רוצה שתייצרו לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אני מוכן גם לשלם לך, הוא אומר לי. עכשיו מה, שבנה אומר שלם, הוא אומר, יאללה, איזה כיף, אני יכול לקחת מה שאני רוצה, אני אעשה לו את הפרויקט, אבל מה? אתה לא מבין שזה מלכודת דבש. לפעמים, הוא אומר לך לעשות איזה משהו, ואתה גם בלב, אתה לא יודע אם אתה מסוגל או אתה יכול וזה, ואז אתה מכניס את עצמך למלכודת, שבגלל הכסף, אתה בעצם מסתבך עם אותו לקוח. אז אני אומר 1000 פעם, אתה עכשיו רוצה עבודה, תבדוק 100 פעם אם לקחת אותה, אם אתה רואה שאתה, אפילו במשהו קטן, זה יכול לא לצאת טוב, יכול לאכזב את הלקוח, יכול לגרום לפגוע בשם, תוותר. כן. למה אחרי זה, לך תצא מזה, והוא יעשה, והוא יתבע אותך, והוא ילך. אל תיכנס להרפתקה, אבא. יש משפט בערבית שאומר, רוחי המקסב לאג'י בחסרה. יעני, שילך הרווח, אבל אל תביא לי הפסד. איך? עוד פעם, תגיד אותו בערבית, אני אשמיע לאמא שלי. רוחי המקסב לאג'י בחסרה. יעני, שילך הרווח, אל תביא לי הפסד.
אתה מבין? אז אתה, מה זה לוותר? אני ויתרתי על פרויקט, אבל יש לי שקט נפשי. אמר לי פעם מישהו חכם, זיכרונו לברכה, הוא כבר נפטר, הוא היה צבאי, אתה יודע, מענף הרהיטים למדתי הרבה. הוא היה צבאי, לראות אותו משפשף. אומר לו, חיים, כמה אתה משפשף? הוא אומר לי, כמה אני משפשף? הוא אומר, גם אם אני עכשיו ימות, יגידו לי, הלו, אדוני, בוא, תקום לשפשף, ואחרי זה תלך. אתה מבין? אז בסוף, האדם צריך שיהיה לו גבול. זהו, זה חשוב. אני כאילו נפל לי רגע, היה לי את השבוע הזה, איזה אסימון כזה שאמרתי, די, רבק, זה אי אפשר ככה, המרתון הזה של הזה. אז עכשיו הנחתי לדברים רגע, אני לא מניח את הלקוחות בצד, אני פשוט עושה את הדברים בקצב יותר נוח, מתעדף את הדברים, אבל מבין שאי אפשר, זה לא כסף כמה שיותר. יש לי התחייבויות, תעמוד בהתחייבויות, יש לך זמן לעשות עוד, תעשה עוד. אבל זה אי אפשר ככה. זה בדיוק כמו, תראה, הטבע האנושי הוא להסתכל על אחרים. אתה יודע שאני, ההצלחות שלי, ואם אני מסתכל אחורה, אחי, אני בחיים לא הסתכלתי מה להוא יש ומה הוא עושה ולהיות כמוהו. אני יכול להגיד לך שעליי, הרבה אנשים מחכים אותי. והלא להסתכל על זה, אתה יודע מאיפה הוא בא? אספר לכם סיפור אישי. סבתא שזיכרונה לברכה, יום אחד הלכתי אליה כדי לספר לסבתא כמה דברים שקרו לי, את הצרות שלי. אתה יודע, הולכים תמיד לחבר, נפגשים, מספרים מהות הצרות של זה. יום אחד אומר לי, סבתא, מה נשמע? תקשיבי, סבתא, ככה וככה, אמרת לי, יא איבני, תעצור. אמרתי, למה סבתא? ואז היא פתאום מרימה לי את זה. מה זה, סבתא? זה תיק. היא אומרת, נכון, יא איבני. אתה רואה את התיק הזה? זה התיק שלי. זה מה הקדוש ברוך הוא נתן לי. אני לא רוצה, לא בתיק שאף אחד יסתכל לי בפנים, ושלא להתחלף עם מישהו בתיק הזה. זה התיק שלי. אז מה זה אומר? הדשא של השחון לא תמיד ירוק יותר. אתה מבין? לא כל מה שאתה רואה בחוץ זה זהב. יש לך את העבודה שלך, את המשפחה שלך, תדע עם זה לנצח. אלה הקלפים. אתה בחרת בזה הקלפים שלך, אבא, אתה תנצח. אל תספר לי את הצרות שלך, אני לא רוצה לשמוע. למה אני טוב לי, אם זה טוב לי, אני אוהב את התיק הזה, לא רוצה כלום. אתה מבין? איזה סיפור? כל אחד מקבל תיק, צדה לדרך כזאת. כן, אני קצת הזזתי לך. כן? כן. כל אחד מקבל תיק שמלווה אותו, וזה התיק שלו. נכון. שישמור עליו קרוב. נכון. זה כמו מאיר אריאל אמר פעם באיזה מונולוג, אני דואג שהדשא של השכן יהיה יותר ירוק משלי, יפה. כדי שלי לא, אני אפילו לא, אתה יודע, לא אתחיל להסתכל, כי מראש אני יודע, הדשא שלו יותר ירוק. יפה. כן, תרשום, הדשא של השכן מאיר אריאל ביוטיוב, מונולוג של איזה 20 דקות. וואו. אז, כן, כל אחד מקבל איזשהו תיק. השאלה, האם אפשר מהתיק, כאילו מכל תיק, האם אפשר לעשות משהו טוב? האם יש קלפים, זאת אומרת, אתה יודע, לפעמים אתה מקבל פול האוס בבית, ולפעמים אתה מקבל... אז מה דיברנו? כשאתה מסתכל תמיד על הצד הטוב של כל דבר, אתה יודע לייעל אותו. לדוגמה, עכשיו בעסק, גם פה, היה באולפן למשל תקופה חלשה, בדיוק בזמן המלחמה, אחי, שהתחילה המלחמה, פתאום שבועיים היה פורק. כן, ברור. כאילו, אני מדבר איתך מתוך 100, מתפוסה של נגיד שיש לי 100% או 80%, פתאום אחי 10%. מה עשיתי? לא ישבתי רגל על רגל. פתאום שיפרתי. הלכתי, הבאתי עוד אקססוריז, השקעתי. אתה מבין? גם ברגע יש שפל, בן אדם צריך לדעת גם בעסק. אחי, תשפר. יש לך קצת עכשיו זמן מת? תעשה דברים למען העסק. זאת אומרת, זה ניצול מומנט לאו דווקא בשביל להרוויח עוד עכשיו כעסקאות, אלא ניצול מומנט כדי לפתח את העסק או את הבפנים האישי. לא יודע, יש לך חנות של משהו. לקוח קבוע שהיה בא אליך, פתאום הוא רואה בחנות ששינית, פתאום הוא מריח איזה ריח יותר טוב שיש בחנות, פתאום הוא רואה שהתחדשת במשהו, הוא אומר, יאללה, תקשיב, הבחור הזה רציני, הוא לא עומד במקום. אתה מבין? כשאתה בא למקום והכל נראה אותו דבר, תמיד אותו דבר, אתה אומר, טוב, בן אדם זה, אבל גם זה פה, לא חשבתי תמיד אתה מוסיף פיצ'רים פה, פתאום עוד תאורה פה, תראה, האולפן הזה גם הוא בין 1000, אבל גם עד שהגעתי לזה, פתאום הוספתי את הקיר הזה, הפכתי לכזה, את זה הפכתי לפה, את זה. אתה יודע, פה למעלה, הספוגים האלה בכלל, מה זה, אחי? זה של הרדיו. לא, כן, אבל אתה יודע מה פה בכלל? לא. המקום הזה שאנחנו חושבים לא היה פה ככה, היה לי רק את השולחן פודקאסט שם. אוקיי. המקום הזה היה בכלל פה, היה לי מסך ירוק, מסך לבן. אמרת לי, נכון. היה לי פה מקום להרצאות, היה לי כיסאות, לסטודנט כאלה. אחי, ראיתי זה לא עובד. היה קצת ריק, אני שיפרתי. תמיד נחלפתי, הוצאתי, מכרתי, הבאתי, עשיתי חיפוי קיר. לדעת, לקחת
נקודות נמוכות, לא לפחד להשקיע, גם אם פתאום הוצאת 1,000, 2,000, זה בשבילך. כן. בסוף זה הרגשות, אבל גם פתאום אתה בא למקום, וואי, קנית ריחן חשמלי כזה, איזה יופי, זה ריח טוב, בן אדם מרגיש, אתה מבין? אנשים מרגישים שינויים קטנים. לא, אבל אמרת משהו מעניין של בן אדם שלקוח, נניח העניין עם החנות תכשיטים, בן אדם נכנס לחנות ופתאום הוא מרגיש איזשהו שינוי. לקוח קבוע שמרגיש איזשהו שינוי, זה עושה לו שאתה יוזם ואתה ממשיך והעסק לא עומד במקום. אתה יודע, למדתי את זה? מאבא שלי. בחנות רהיטים אצלנו, אתה יודע, אתה בא, יש תצוגת רהיטים. אנשים באים לראות פעם אחת רהיטים, ולפעמים גם חוזרים פעם שנייה, לא כולם קונים על המקום. נכון. שמה היינו עושים? נגיד, הייתה ספה, פתאום אתה עושה מחליפים לפה, מעלים את זה למעלה, מורידים, אחי, הגב שלי נקרא, כן? אבל פתאום בן אדם בא, נכנס לחנות, אומר, מה זה, זה ספה חדשה? היא לא הייתה פה, אני לפני יומיים הייתה פה ספה אחרת, אמרנו, איזה ספה אתה ראית, זאת וזה? בוא ניקח אותך אלה. אתה מבין, אז שבן אדם רואה שאתה מתחדש, הוא אומר, יאללה, הוא גם יש לו אולי מודלים חדשים, הוא כל הזמן מתחדש. אז אותו דבר בכל עסק. אתה חושב שזה גם עובד על עצמך בתור בעל עסק, שאתה מחדש? אחי, זה הרגשה. זאת אומרת, זה שאתה קונה אקססורי, זה גם בשביל הפיל שלך? אפילו אשתי, אתה רואה מאחוריך למעלה, יש את הקקטוס הזה, נר. כן. זה אשתי עכשיו הייתה ביוון, מצאה לי אותו, אמרה, ממי, קח, הבאתי לך לאולפן, יודע שאתה אוהב. אתה מבין? דברים קטנים, אחי, עושים את זה. אשכרה. גם בשבילי הרגשה. אתה יודע, פתאום בא עוד אקססוריז פה, פתאום עוד זה... זה כיף. הקטנות של כל הזמן לחדש ולרענן ולתת עוד טיפה טעם ועוד... נכון, אחי. זה... אני מאוד מסכים עם זה, ועכשיו, כאילו, לי גרמת, עכשיו אולי יהפוך את השולחן במשרד, לצד השני, כאילו. באים אליך אנשים למשרד? כן, בטח. אז תעשה שינויים, אחי, אתה יודע, שינויים. גם פעם, אתה יודע, בן אדם נכנס ריח מאוד חשוב. תביא, יש ריחן חשמלי. נכון, זה כן, זה חייב. איך קוראים לך? שצריך מוס החברה שלך, איך קוראים לך? מוסטש. מוסטש זה שפם. נכון, זה של הרס"ר שלי. איך הגעתי למוסטש בשתי מילים? כן. אמרתי, מה הישראלי כזה? מה יש לכולם? מה כולם מתחברים אליו? לא יודע, קפץ לי הרס"ר שלי, הוא היה לו שפם, וקפץ לי האיפסטר מתל אביב שיש לו שפם, וקפץ לי הקיבוצניק שכותב תפוזים, בפרסומת של תפוזינה יש לו את השפם. אחי, השפם זה יש לכולם. זה משהו שהוא... מוסטש. כן, זה משהו שהוא יותר... הוא יותר רחב, זה לא איזה משהו עכשיו של דיגיטל שמאוד משדר לך זה. גם בסוכנות הקודמת שהייתי שותף בה, קראו לה איווה. כאילו, זה הכי שם מרוקאי וכזה, לא מחפש עכשיו להיות באמדוקס, אתה מבין? אמדוקס, זה שם, אתה מבין, אמדוקס ודברים כאלה, זה שם שאתה מבין, תגיד, מתי, אני אשאל אותך רגע שאלה, אפרופו עסקים, אתה יודע, אולי אתה צעיר קצת ממני? קצת, ב-13 שנה. נגיד היום, אני לא, אתה יודע, אני לא רץ, אני לקחתי את עצמי למקום שאני לא רודף אחרי שום דבר. ברוך השם, יש גלגל שעובד. ואני מרגיש שלם עם כל מה שאני עושה, נמצא איפה שאני אוהב. מתי אתה תרגיש שהגעת לנחלה? יכול להיות דבר כזה? כן, חשבתי על זה. לא מזמן חשבתי על זה. אני מרגיש שם דרך אגב, אני מרגיש בנחלה שלי, אני מרגיש שטוב לי ואני לא טוב לי, זהו. אני לא אומר שאין לי שאיפות, אבל זאת אומרת, אני לא רוצה עכשיו לכבוש את העולם. אני רוצה שהילד שלי יבקש ממני סוני פלייסטיישן 18 כשהוא יהיה. ואני אגיד לו, אין בעיה, בוא תעבור לעבוד בעסק של אבא, שבוע, שבועיים, 10 ימים, לא משנה מה הוא יעשה, שיבוא, נקרא לו קצת התחת, כן. ואני אוציא את ה4,000, אתה לא יודע כמה שזה יעלה, ואני אלך ויקנה לו את הסוני. שם אני יודע, אוקיי, יש לי כסף לתת לילד שלי מה שהוא רוצה, אחרי שהוא עבד בשבילו. ואז אני אבל אתה יודע שזה קו נכון, אתה יודע שגם העשירים ביותר, לא נותנים לילדים שלהם הכל על מגש של כסף? אני ראיתי מקרה שהיה קרוב אליי של איזה בחורה שההורים שלה מאוד עשירים. תשמע, היא לא יודעת מה זה עבודה קשה. בסדר, עכשיו אני לא אומר עבודת פריך, בסדר, לא צריך מנעול לרגל, אבל צריך לדעת לקום ב-7, 8 בבוקר, 9 בבוקר. אתה מבין? לדעת איך לעבוד, לדעת להרוויח בעצמך, זה... אני מאוד מאמין בזה. היום הייתה לי שיחה עם איזה חבר, אמרתי לו... הוא אומר לי, אתה יודע, מכיר את השיחות האלה עם חברים, מתי נגיע לנחלה, מתי זה, משהו כזה מהמשפטים ש... כן. אני אומר לו, אחי, בעזרת השם, עבודה קשה, אמונה, זה יגיע, לאן אתה אומר? זה אומר לי,
אל תשפוט אותנו בזיעת אפיך תאכל לחם. אז נכון, אני לא עכשיו, שוב, קושר לעצמי מנעול לרגל ולעבוד בפרך. אבל צריך לעבוד קשה, אחי. כאילו, כל דבר בחיים האלה, דבר טוב. אני בטוח שמהסיפור שלך אתה תסכים איתי. כן, אתה יודע שגם הבנייה פה, אחי, ימים על גבי ימים, לילות. הייתי פה בתקופת ההקמה בכלל. אז הנה, אתה היום עובד 3 ימים בשבוע? כן. והייתה תקופה שהיית פה לילות. עכשיו אתה נהנה מה... לא ראיתי את הבית. אתה מאמין לי? אני אשאל אותך, יש עבודה, אני שואל אותך באמת עכשיו משאלת תם, מה שנקרא, אם יש בפסח יש את התם. יש עבודה, אתה שמעת על מישהו שלא עבד קשה בשביל לנוח על זרי דפנה? אין דבר כזה. אין דבר כזה, כולם עובדים קשה. זה לא... יש איזה חלום שמוכרים, בדרך כלל לחבר'ה קצת יותר צעירים, אבל יש איזה חלום שמוכרים כזה. אחי, חייבים לעבוד קשה, ועוד פעם, אני אגיד לך, זה לא שאני לא עובד, שתבין, גם שאני אומר לך, אני עובד 2 ימים בשבוע, או 2 ביום, אני לא פיזית מחויב למקום, זה הכוונה. המקום עושה כסף. זה לא שאני לא זמין בטלפון, זה לא שאני לא תומך מרחוק, נכנס במחשב אם צריך, זה לא שאני לא עושה דברים למען, אבל אני פשוט, אתה מבין, זה לא להיות במשרד או במקום מסוים שאתה מ-8 בבוקר עד 6 בערב, אחי. כן, אתה לא שובר בלוקים וקורע את הגב רק בשביל להביא עוד קצת הביתה. בדיוק. אתה, יש לך את העסק שלך, או כמה עסקים במקרה שלך. אבל אני קונטרול כל הזמן. בדיוק, יש לך את כמה העסקים שלך, אתה מוודא שהם מתנהלים, כשיש עניין שצריך לטפל בו, אתה מטפל בו, ובמקביל לזה, אתה כבר בניתי לך את הסיסטם שהעסק יכול ב-70% לעבוד לבד. יותר, 90%. 90% כבר יכול לעבוד? בטח, 90%. 90%, אתה עובד בשביל ההנאה שלך גם בשביל אני מתחזק, אני, אתה יודע, משפר, אם יש תקלה אני מסדר, אם אני מסתדר מרחוק, כן, אם לא, אחי, יש לפעמים מצבים, ועדיין עובד, כאילו זה לא שאתה עכשיו חי בתאילנד באיזה אי על קוקוס נגיד עכשיו, חזרתי עם המסעית, אמרתי לך, הייתי ברשת ב', אחי, בדרך חזרה, יש לי מזגן במסעית, לאולפן שקוף יש מזגן. התקלקל לי משהו שם. אז הלכתי לפרק, וחבר שלי שימצא את החלק, ואתה מבין, אז יש עבודה, יש תחזוקה, זה לא שאני יושב עכשיו, הכל מתנהל ככה. אתה מבין, אני צריך יחסי אנוש, אני צריך לתחזק, אני צריך לדבר, צריך לעשות. היה לך איזה חלום לעבוד, כאילו, או איזה ויז'ן, כמו שאמרתי לך, החבר'ה שהם קצת יותר צעירים, להרוויח ככה, לשבת רגל על רגל, לעבוד פעמיים ביום, ולהרוויח הרבה כסף. לא. אני לא יודע איך זה יתבשל, אני אומר לך, זה בתקופה, בשנים האחרונות זה יתבשל הדבר הזה. לא היה לי דבר כזה, אני גם לא חושב שיש דבר כזה, אחי. גם מה שאומרים לך, תעשה מסחר אלקטרוני, תעשה חנות באינטרנט, אחי, בשביל כל דבר אתה צריך לעבוד. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תקשיב, אם בן אדם השקיע כמה שנים עכשיו, עשה אקזיט מטורף של מיליונים. השקיע כמה שנים. כן, אבל אני אומר לך, תקשיב, גם אנשים שאני פגשתי אותם, וראיינתי שם בפודקאסט, מקליטים אצלי המון, חבר'ה שעשו אקזיט מטורף עכשיו בארצות הברית, לפני כמה שנים, בן אדם, יש לו כמה מיליונים טובים בבנק, אחי. אמרתי לו, מה, אחי, יש לך איזה 12 מיליון, 13 מיליון, מה, אתה צריך לעבוד? הוא אומר, כן, אחי, מה, אני אשב בבית? אני יכול... עכשיו, השבוע הייתה כתבה על מישהו... מה זה יעזור לי? יש לי בסדר, כבר עשיתי את המיליונים, בסדר, אבל הבן אדם לא רוצה לשבת בבית. הבן אדם עשה אקזיט, השבוע ראיתי את זה, הבן אדם עשה אקזיט, חברה ישראלית, כולנו מכירים אותה, אני לא אגיד פה, חברה ישראלית של כמה מאות מיליוני דולרים, אומרים לו, מה עשית אחרי המחירה של החברה? כן. אז הוא אומר להם, אני יצאתי לחופש של שבועיים, חציתי את הכביש, הלכתי 200 מטר ונכנסתי למשרת מנכ"לות חדשה. עבודה זה בריאות, אתה לא צריך לעבוד קשה, אבל אתה צריך לעבוד, אתה צריך לזוז, אתה צריך להפעיל את המוח. נכון. אחי, בן אדם שעשה כמה מיליונים אקזיט, הוא אומר, אבל חציתי את הכביש, הלכתי 200 מטר, ונכנסתי למשרת סמנכ"לות חדשה. עכשיו זה היה לפני... כן, תקשיב, גם אלה שיש להם, אז בסדר, זה אולי קצת חיים יותר טוב, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו, ונחזור רגע להכל. בואו נחזור רגע לנקודת ההתחלה. החשיבה היא מאוד חשובה, שים לב טוב. ומה אתה חושב? שאם יהיה לך את המיליונים האלה, אתה תהיה יותר מאושר? אם יהיה לך יותר כסף, זה יעשה אותך בן אדם יותר טוב? לא. אז זה הבסיס. תהיה פשוט, תהיה טוב, תהיה שמח בחלקך, ותדע להעריך את הדברים הקטנים. תדע לעמוד בפינה ולהגיד, כמו שהרב אמר לך, תדע לעמוד בפינה ולהגיד, תודה רבה.
תודה על נכון, מה שיש, אם זה נכון, לך 3 תודה, ילדים, נכון. ואם זה על זה שאני עכשיו עברתי דירה, ואם זה על ההוא שעשה ככה. נכון. אתה לא צריך ארמון, אתה זוכר את זה, אחי. כי אני מאוד מאמין בזה גם, וזה נגע בי, זה משהו שאני... קודם כל, אני קם בבוקר, אני עומד... הדבר הראשון שאני אומר זה מודה אני. גם אני. דבר ראשון, חוץ מזה, בצהריים, אני מוצא לי 3 דברים שאני אומר עליהם תודה. באמת? כל צהריים? כל צהריים, המשרד כן. שלי על הים, אני הולך להליכה בים ואני צריך מוצא לאמץ את זה, אחי. תודה על משהו בי, תודה על מישהו שאיתי, עכשיו זה, לדוגמה, בתקופה האחרונה זה אמא שלי או אח שלי שבעזה, שאני מאוד מתגעגע אליו, ותודה על משהו שיש לך בחיים, זה יכול להיות, לפעמים אני אומר, וואלה, תודה שיש לי ככה את החול ללכת עליו, אני הולך ככה, אני יוצא מהמשרד, אני מוריד את הנעליים, אני הולך לחול. תודה שיש לי את החול ללכת עליו. אז פעמיים ביום, אחי, גם לא סתם אומרים, תעשה שמע ישראל פעמיים ביום. תודה, פעמיים ביום, אתה בדרך הנכונה. בבוקר ולילה, נכון? שמע ישראל? כן. אני לא עושה שמע בערב, אני עושה בבוקר, אני מודה. לא, אני בבוקר מניח תפילין. כן, צריך לעשות גם בערב, אני עוד לא שמה, אבל... לפעמים יצא לי, אתה יודע, שאתה בבית כנסת וזה... כן, אבל... תראה, עוד פעם, הדת זה דבר שאני חושב שאין לו סוף, אי אפשר להיות מושלם. אבל אם ניכנס קצת לעניין הזה של דת, בן אדם צריך לעשות מה שהוא עושה מאהבה. הכל. אתה מבין? הכל מאהבה, לא צריך לא בכפייה ולא להיות פנאטי. אני אמנם הולך בכנסת בשישי, אבל יוצא עם הבנות בשבת לטייל. מה, אתה מבין? בסדר, נכון. גם אולי יגיע שבת בעזרת השם לשמור לי בגיל. אבל כל דבר שתגיש לו ואת הזמן שלו. אתה לא יכול לפרוץ לדלת ולצפות שיקבלו אותך בחיוך. נכון. אתה צריך להיכנס ולהגיד שלום וליהנות, זאת אומרת שיהנו מהנוכחות שלך, וגם ככה. אני נורא נהנתי, במיוחד בחלק האחרון, יש לי איזה פן רוחני, אז אני נהנה ככה שנכנסנו לזה. בטח, בטח. זהו, אנחנו... גם קחו את הרוחניות, באמת. כמו שאני אסכם את זה בקצרה. חבר'ה, אם יש לכם נקודות שפל בעסק, תשפרו, תעשו, אל תפחדו להשקיע אם צריך קצת. הכל בסדר, לא קרה שום דבר. תשנו, זה מביא מזל, תוותרו אם לקוח, רואים אותו קצת, תנו לו, תדעו לתת, אז זה יחזור אליכם בגדול, כאילו, בכיף. הרבה אמונה, להודות על מה שיש, להודות על מה שאין, לראות את הטוב בכל דבר. תקשיבו, זה נראה לכם אולי, מה הוא אומר לנו עכשיו מה לעשות? אבל זה עובד. אתם מבינים, אני מדבר ממקום שאני נמצא, אני לא אומר שאצלי הכל מושלם, באמת לא, אבל אני באמת מנסה מכל סיטואציה להוציא את הדברים הטובים, להסתכל על הדבר טוב, גם שזה מאוד קשה, באמת. אני לוקח באמת את הדברים האלה, זה מחזק לי את הנקודות כרגע. אני לוקח ממך את התודה הזאת בצהריים. תודה בצהריים על הים, אחי, בדרך כלל בשקיעה אני עושה את זה קצת פחות חם. פצצה של דבר, אני אומר לך, פותח את הצ'קרות. לא, זה לרווקים טוב. אולי אבל גם לפנסיונרים. אני בטוח שזה טוב, כן, אני בטוח שזה טוב לכולם. בסדר גמור, רציתי להגיד ממש תודה לעוז מזרחי, 3 פרקים כבר, עכשיו סיימנו. זה טס לנו. נהניתי מאוד, אנחנו מקליטים ברדיו החברתי הראשון, שיש פה המון אופציות, אנחנו במקום היפה יותר, נקרא לזה, היותר דקורטיבי. כן, אבל בהחלט יש פה כמה אופציות. כמו שהסברתי לך, הכל זה מרצדס אצלנו. כן, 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 ובהחלט אני נהנה להגיע לפה. ממש שמחתי לשמוע את הסיפור שלך, אני רוצה להגיד לך שוב תודה. ותודה לכם שהקשבתם, ואני מאוד מקווה שלקחתם משהו מהפרק הזה ומהפרקים עם עוז, כי באמת היו פה פרקים משמעותיים. תודה על ההאזנה. שיהיה רק בשורות טובות. רק בשורות טובות, תודה לכם. ביי.